ועכשיו לחברי הכנסת החדשים שפוקדים ויפקדו את הכנסת בשנים הקרובות. שלום, יניר קוזין. שלום, הדס. אז אחד מהם הוא יואב קיש, חבר הכנסת יואב קיש, טייס, נכון. מספר 19 בליכוד. נכון, יואב קיש, דעת, את ישר אמרת, זה באמת אולי פריט המידע המעניין ביותר אצל יואב קיש, והוא גם ממובילי מחאת המילואים ניקים, הוא היה גם נציג הציבור, ככה אומרים, בוועדה לשוויון בנטל של חבר הכנסת יוחנן פלסנר, אי שם בכנסת ה-18, מאוד מתעסק בכל מה שקשור לתנאי החיילים, ולא פלא שבשאלה ששאלנו אותו מה תרצה לקדם, זה הנושא הראשון שהוא אמר. אחד זה נושא תגמול המשרתים. אני הייתי בין אלה שהובילו את המחאה לשוויון בנטל, ובפירוש אני רואה אחת המשימות החשובות זה הנושא של מי שנותן יותר שיקבל יותר. אז זה תחום אחד. התחום השני זה המלחמה ביוקר המחיה. את יודעת, בדיור כולם הולכים להתעסק, מן הסתם זה הולך נושא מאוד גדול. אני חושב שדווקא להמשיך ולתקוף את נושא הריכוזיות, המונופולים, ובמקומות שבהם אנחנו משלמים יותר שלא בצדק, להפעיל התערבות ממשלתית בעניין הזה וחקיקה. הנושא השני והנושא השלישי, שהוא גם קרוב לליבי, זה הנושא של הטיפול והעזרה בכל האוכלוסיות עם צרכים מיוחדים. כן, נשמע כן. הגיוני. נכון, נשמע הגיוני, לא שכח גם את האוכלוסייה עם הצרכים המיוחדים, אבל באמת להיטיב עם משרתים. זה אולי סוג של שוויון בנטל שהובילו אותו בממשלה הזאת, בהתחשב בעובדה שיש ממשלה עם חרדים, ויהיה קצת קשה להעביר חוקים בעניין גיוס חרדים. אז יואב, כי שמרנו, הוא טייס, ואפשר לראות את התכונות של טייס כאחד שיודע לזהות את המטרה. כששאלנו אותו את השאלה השחוקה קצת, איזה חוק ראשון תרצה להוביל שתיכנס לכנסת, והוא דווקא סימן מטרה אחרת ומעניינת לשאר חברי הכנסת. בואי תראי. אני חושב שיש יותר מדי הריצה הזו לחוקק היא לא משהו שאני אוהב. אני גם חושב שיש יותר מדי חוקים, אולי צריך לבטל חוקים, יכול להיות שזה, עם זה אני אתחיל, אבל אני עוד חושב ושוקל מה לעשות בעניין הזה. איזה יופי, סוף סוף מישהו שאומר, אולי יש יותר מדי חוקים, והריצה הזאת ביום ההשבעת הכנסת, להציג כן, חוקים, בדיוק. יש בזה משהו מהיר. לבטל חוקים, איזה רעיון מהפכני, ובאמת אנחנו יודעים שיש לפעמים יותר מדי חוקים. נכון. זה רעיון נחמד. ועכשיו לחברת כנסת חדשה, עורכת דין, מירב בן ארי, מקום עשירי בכולנו. נכון, מירב בן ארי, מקום עשירי בכולנו, בעצם סוגרת את רשימת כולנו לכנסת ה-20, והיא ככה, מפעילות שלה, הקימה כמה מרכזים להעצמת נוער בסיכון, והיא גם נואמת נאום ההומלסים. אולי הספקתם לשכוח, אולי לא הכרתם, קצת לפני הבחירות, בוא נשמע תזכורת. אני, מירב בן ארי, שייכת לדור של הומלסים. אנשים שהלכו לצבא, עושים מילואים, משלמים מיסים, שלא מעניין אותם ברלין וכל שטות אחרת. אנשים ציוניים אמיתיים, אותם אני מייצגת. אלו שקמים בבוקר לעבודה, מרוויחים כסף, אבל למרות הכל הם לא מצליחים לקנות בית. זה, אני חייבת להגיד, מצריך אומץ, להגיד אני דור שני להומלסים. נכון, באמת דור ההומלסים, אולי כולנו בעצם, כל מי שלא מצליח לקנות דירה הוא ממה שנקרא דור ההומלסים, ושאלנו אותה, אוקיי, חברת הכנסת, זה היה לפני הבחירות, בן אריה, אם עכשיו כשאת חברת כנסת, מה תוכלו לעשות? איך זה יגיע? מתי זה יקרה? היא אופטימית, בואי תשמעי. אני חושבת בהחלט שאפשר לשנות את המצב, זה הכל עניין של מדיניות ורצון. גם זוג צעיר, גם רווקים, גם רווקות, לאו דווקא רק זוגות צעירים, אלא גם הורים מבוגרים, כל מי שרוצה לרכוש דירה במדינה הזאת. כן, יש תהיה האופציה הזאת, פשוט אנחנו צריכים לעשות עבודה קשה. זה לא, אני לא יכולה להגיד לך שזה יהיה כתוך חודש-חודשיים, אבל תוך שנה-שנתיים, אחרי עבודה, גם במנהל התכנון וגם ברשות מקרקעי ישראל, אני חושבת שיש מקום לאופטימיות. כן, וידוע שכולנו מתכוונת להיכנס בנושא הזה הספציפי ממש. נכון, אבל אני רק רוצה לעשות תזכורת קצרה, היא ממש שנה וחצי, שנתיים, זה קצת נשמע לי מוכר, מ-2013, מפלגת יש עתיד, עוד שנה וחצי יהיה כאן טוב, בינתיים ככה, לא הכי טוב שיש. אנחנו באותה שלולית. בדיוק, אבל היא אופטימית, אבל שאלה נוספת שרצו לשאול אותה, היא התבטאה בשבועות האחרונים, בנושא אולי הכי חם ברשתות החברתיות ולא רק, תחבורה ציבורית בשבת, עמרי חזות, סטודנט מהאוניברסיטה העברית, הצית את הסיפור הזה, והיא אמרה בקולה, כן, אני חושבת שצריכה להיות תחבורה ציבורית בשבת. ואנחנו שאלנו אותה, כיצד, במידה והממשלה, כמו שאנחנו חושבים, ממשלת 67 עם שתי מפלגות חרדיות, איך תצליחו להוביל את העניינים האלה? פה היא קצת פחות אופטימית. אין ספק שאני לא יודעת אם נצליח לקדם את זה, אבל יש תקנות ויש חוקי עזר עירוניים, ואפשר לעשות דברים גם בדרך אחרת. אני
אישית מאוד חושבת ומאמינה שצריכה להיות תחבורה ציבורית בשבת. אני אדם מאמין, אני מגיעה מבית מסורתי, אבל עדיין יש כאן הרבה משפחות, ושוב פעם, היום גם הגדרתי את זה, זה לא רק עניין של מקומות בילוי, יש פה משפחות שרוצות להגיע לילדים שלהם, לנכדים שלהם, שלהם רכבים, ומדינת ישראל צריכה לעזור להם, זה עניין חברתי נטו בעיניי. כן, אדם שמאמין בתחבורה ציבורית, זה נחמד. אבל זה נורא יפה שהיא אומרת, אני במשפחה מסורתית, אבל אני יכולה לראות גם צרכים של משפחות. בדיוק באותו משפט, מאמינה, אבל גם מאמינה שצריכה להיות תחבורה ציבורית בשבת, נראה מה יהיה עם העניין הזה. טוב, בהצלחה לכל חברי הכנסת החדשים, יניר קוזין, תודה רבה לך. תודה, הדס.